אנחנו כאן היום בעוד סרטון. אוקיי. אנחנו היום הולכים יש לי כאן בת דודה שקוראים לה ליאור. אם אתם לא מכירים אותי, קוראים לי רון. הנה אני. ואני מה זה מצונן. אנחנו הולכים רגע להראות לכם מה עושים בטבע. סתם לא, אנחנו הולכים פשוט לתפוס חרקים. הנה עורב, אני לא יודע אם אתם רואים טוב. הנה עורב. הנה האוטו של... אל תראו, אל תסתכלו עליי. תחכו. טוב, ליאור, נראה לי אנחנו... טוב, הסרטון עומד להיות קצר. אין לי הרבה סוללה. 13%. 13% זה כלום. אם נראה לכם שזה הרבה... זה כלום בטלפון הזה? בכל טלפון זה כלום, פשוט. אני פשוט עם מצלמה ביד. אז כואב לו. בוא נתראה שאני צריך. לא, אני מסתדר. תהפכי אבנים, צריך לראות... קקה? מה? קקה? מה הקשר קקה? וואי, אנחנו בשדה של חמצוצים. לא, את יודעת שומעים. הנה שרפת, תראו. פעם. זה לא אני. פשוט ילד שהיה לידי. סתם ילד מוזר. הנה, תראו אותו. מותני. הנה הכלב שלי. הוא מסתכל עליי כמו איזה דפוק. ואם אתם רוצים לגנוב אותו, אז תדעו שאני מזיין את מי שירצה את זה. אבל מה זה חזק? תקשיבו, אני בן 15. אני בת 4. אתה חומש. יש לי הנה אחותי הייתה עכשיו לידי. כאילו, היא לא בדודה שלי. פשוט היא רצתה לעבוד עליכם שהיא בדודה שלי. היא אחותי. אז קבלו אותה. והנה אני. זה ברקס. הנה הבית כנסת. תקשיבו. אנחנו כבר מסתובבים כבר. זה רבע שעה. הסרטון אולי זה קצת, אבל אנחנו מסתובבים. תראו, אולי אתם תראו אולי תולעת או משהו. אנחנו לא בינתיים לא ראינו. תקשיבו, תראו, הנה. יכול להיות שם נחש. אחותי כזאת דאגנית. אתם לא רואים? די, רון. אני אגיד לך לא. הנה חילזון מת. לך לעזאזל לבן זונה. טוב, בוא נחזור. טוב, תקשיבו, החיים שלי. אחותי ממש רוצה לחזור הביתה, ואני לא מבין אותה. הנה שלשולים. איפה? 1, 2. איך, די. אוקיי. 1. למדתי את זה במדעים, זה חיידק. די, אני הולכת. לכי. די, רון, באמת. קטרתי לו את הזנב. די, יכול להיות שם נחש. תראו אותו, הוא חופר! יו, די. טוב, הוא נכנס לאדמה. שיבואו, מה, אני אספר אותם אלה, הזייניקים האלה. תראו, אז הנה התולעת שמצאתי. רון, מה יש לך? אתם רואים? בואו אני אראה לכם את החתול לא שלי. צריך יש לי חתול שקוראים לו מיטקה. מי? מיטיפליטי, בסדר? מי? הכלב גם, הכלב שלה, הכלב שלי והחתול שלה. מה? נכון ליאור? שלי שלך ושל כל המשפחה. אוקיי, אבל אני יודע שאנחנו לא דומים.
כי אמא אני שלי, אני כמו אבא, רון כמו... אמא. יש לנו אח שקוראים לו ארבל. יש לי אחות שקוראים לה אור גם. זאתי ליאור. אני השנייה הגדולה. לא, ארבל. לא, ארבל הכי גדול, אני השני. היא אני כאילו... השלישית, ואז אורצ'וק. ואחר כך גאיה. גיא זאת... היא הכי קטנה כי היא בת 3 ו4 חודשים. ויש לנו אחות גם בת 4. יש 3.5. ויש לנו גם אח בן. אני בן 14. האח הגדול שלנו אני בן בת 13. האח הגדול שלנו בן 20. עבר צבא. עבר מילואים. חברה. יש לו חברה מכוערת טיחות. סתם לא. הנה החתול שלי. שלי. שלה. הנה, תראו אפילו. הנה, תחזיקי רגע את המצלמה. אני מרים אותו, ואפילו מחבק אותו. ואפילו, אני מעיז לעשות לו... טופי. מלך. זה טופי, הכלב שלנו. בקטע לאכול אותו, את החתול. והנה הוא מוחא כפיים. די. לכם יבוא. אנחנו באמצע הכביש. לא! לא! לא. הולכים מכות אלה. תרים אותם. רון, די באמת. זה תופס אותי. אומייגאד. די, לא, די. קח את מיצי. נו די. רון. די, זה כמה באמת... אחוז יש לי? 10? כן. טוב, אנחנו חברים, אנחנו נצטרך עוד 4 דקות. אם אתם לא יודעים, יש לשתינו חבר. לי יש חבר, לא יש חברה. היא בכיתה, זה ד' לא. שיט, לא לדבר. יש פה אנשים. היא בת 13, היא בכיתה A. היי! יותר אפשר. וו. אין, ב-13 אם כבר בו"ב. אתה לא יודע איזה כיתה אני? אני לא יודע. אני חטא. אבל בת 13. 13, גם הבנים בני 13 בערך.